דברים נפלאים. נחזור. תראה מה יצא לי כשדיברתי איתכם, לחגוג, גוג. לחגוג, זה המציאות הזאת. טוב שאני באמת רואה מה... עצרתי את זה שדיברת בטלפון וקלטתי מחד. לא, לא נורא. לא, לא, לא צורי. כי אני... אתה רוצה להגיע עכשיו? לא, יוצא לך שזה ירידה. תפוך את הקלסר, תסובב אותו. לא, לא, לא. קלסר עצמו עולה. לא, לא, יותר מדי. לא יצא לי איזה... משה בן יוסף לא יצא בו. לא, זה טוב ככה, זה טוב ככה. אני תכף אגיד לך. אתה יכול לקדם את זה או שיש מקום לקדם? יש מקום לקדם. זהו. לא, לא, שים לי שאני אראה איפה אני עומד, כאילו, בתמונה. סתם. לא יצא לי... תראי לראות שזה עומד. לא יצא לי הציונות. זהו, אתה יכול עכשיו. מה? הציונות לא יצא לי משה בן יוסף. הציונות זה משה בן יוסף. כמה זה נראה? 566. 566? כן. אין מצב. אה? אין מצב. תעשה עוד פעם. תעשה 104. יוסף, יוסף זה 156. 400 זה 500... משיח זה... 156? 166, כן. בלי היי. אולי בלי היי. איזה היי? הציונות. לא רואה את ההי של הציונות? ציונות. מה בעיה? כן. 156. צעדי כמה זה? שתביא, יש מה? לא, אמא היי. אמא היי, תעשה. יצא לך היבן. 90? מה? צדיק זה 90? צדי... מה זה? צדיק זה 90. צדי זה? 90. 90, כן. יו, זה 10. ציון זה 156. רב זה 6. 156, 162. 4, 562. 567, נכון. אוקיי, 567 יוסף. גם 567. 40, ועוד 300. היום יש תוכנות בכלל, מי עושה? אז אולי, כן, אמא כולל. מה יצא לך? 52... הציונות. סמך זה? סמך 60. 60 ופי סופית 70? פי סופית 80. פי סופית 80? עזוב סופית, פי סופית 80 כרגע, לצורך העניין. כי זה... 16... עד. לא, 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 אין דבר כזה, אם זה בדי שלך, זה לא. צריך לשים את הכולל. שם צריך לשים את הכולל. וצריך להבין למה. במשיח בן יוסף 567. מה 567? הציונות 567. הציונות 566. למשיח בן יוסף צריך להוסיף את הכולל. תמיד. תמיד. לא תמיד. זה כלל. לא, לפעמים... במשיח בן יוסף צריך לעשות את הכול, והכולל זה עוד אחד שיבוא מהשם. אתה מתכוון בכל גימטריה בעולם שעושים? תמיד, שאמרנו שמשהו קשור למשך בן יוסף, אתה עושה תצת 999. ועוד אחד, זה שבא מהשם. כן, זה בעצמו הכולל. זה מצד הגרא, מה שהוא אמר שם. אלף חלקים, איך זה אלף? כן, אבל לא התכוונת להגיד שבכל גימטריה שאני עושה את הכולל. אלא בענייני משיח, כמובן משהו... או, יפה. כאילו פיאדה תשמע. 566. כל דבר שצורה זה השתדלות, ובסוף השם עושה אחד. בסוף השם עושה, מוסיף לך. והאחד הזה הוא מלא, הוא מיליונים, זה לא אחד. זה מיליונים. רק זה מעתיקה קדישה, זה לא מהמקום. זה מאלפים. הוא נותן לך, אתה עושה בשקלים, אתה שם שקלים, ואז הוא שם שטר, נגיד. אתה שם שקל, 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 בסוף הוא שם שטר. תמיד. זאת המציאות. טוב, משלי. אז אני אומר, באמת, לא, זה חשוב להעריך, לדייק, לעסוק את זה. 7, 7, 6, זה מספר אדיר, 776. כי זה כאילו הכולל, אם תרצה, זה הכולל של תשעה. 775 זאת השנה, מה הכולל שלה? 776. וואי, כמה דברים הוא הראה אתמול, טוב, יש דברים שם, אני לא אגיד לכם את הכל. אבל מזה תבין, העצמאות, 613. כן? מה, זה תרייג כאילו? מה? תרייג, עצמאות זה תרייג? תרייג, כן. ואם האותיות, יש גם עם האותיות, אתה יודע שיש עם האותיות? גם אורות זה 613. יש עם האותיות, חבל שיונתן לא פה, הייתי... צריך לענות. מה זה בוא? אמרתי, כן, זה לא רואה שערה. העצמאות זה אורות כאילו? מה? למה אתה שם את העצמאות? למה אתה... העצמות, תספר גם את האותיות, יש ה, סופר את ההי, עין, צדי, מם, א', ו', ת', תספר גם את אלה. כן.
ואז עוד שבע זה כתר, זה 620. כל הדברים הללו, מורה ורבותיי, למה אני אומר? בן דוד זה 66. בלי יוד. בן דוד עם יוד זה 76. זה שנה הזאת עוד פעם, 60. בן דוד, בית נון זה 52. זה 52 זה אליהו, שמקדים את דוד. אליהו בא לפני דוד. יכול להיות שזה כבר קרה, שאליהו הגיע. זה מוכרח שזה... אולי זה אגרה, שהוא כבר הגיע והוא כבר אמר המון דברים והלך. אולי כבר, אז לא יודע, מה עשה? עכשיו, הגאון הרבי אליהו מבילנה. נגיד, עכשיו יבוא בן דוד. דוד עצמו. עוד 20. וואי, איזה יפה. דוד. דוד עם יוד, כמה זה? 24. נכון? דוד 24. 25, 26, 27, 28. זה מעניין. יש פה כמה דברים. דוד עצמו זה 24. אם תעשה, אם הכולל זה 25. אם האותיות, 26, 28, 9. כן, אז אני אומר, בן דוד זה 76. יש המון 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 עניינים פה. הנושא הזה התפתח, ומי שמוביל בו זה לא גדולי הדור. זה לא ה... כלומר, זה לא ה... הגדולים, הרבנים, כאילו. הם לא מתעסקים בזה, הם מתעסקים בהלכות, מסכנים, אין להם זמן. הלכה, זה, קבורה, זה... לא יכולים להסתכל מעל המים. הם תפוסים ככה. הם מתעסקים בזה אנשים שיש להם את הפנאי יותר להתעסק ולצלול. אם זה מקובלים, אם זה לפעמים אנשים שהם לא סטנדרטים. הם צוללים לזה. בני, החבר שלי שבא... הם מגלים את זה בעולם. מספיק שהם גילו את זה בעולם. בני, החבר שלי שבא איתי פעם, זה הפרויקציה. הוא עכשיו כתב ספר כזה על גימטרי. נו, גם לתת גי, כל היום אמרתי. אתה אמרת, זה אנשים סתם, פתאום מושגה. אבל למה זה התקדם? למה זה התקדם? בגלל שהמחשוב גם מתקדם, ויש תוכנות לגימטרי. יש לו תוכנה. כאילו, אתה לא תשב עכשיו לעשות דילוגים של 3,726, יקרה לך שלושה ימים, אז לא יצטרך, אז כבר המחשב נותן לך את הכל, ואתה חושב שאתה תחשוב. הוא פותח ספר, הוא רואה... אבל היית צריך לשאול מתמטי בשביל... זהו, הגרעה, לא היה לו איזה מסכן. הוא מכניס את המשפט למה יהיה זה, יש לו את כל האפשרויות של מה שיכול לעבוד בחשבון. אה, כן? מה זה? אז לי גם, אני אומר שזה משמיים, משמיים, זה שאני נכנסתי לזה בשנה האחרונה קצת. ואחר כך קניתי גם, בלי, משמיים, תוכנה, לא, של ספרי מקובלים, אבל בתוכם יש גם תוכנה של גימטריה, ואז התחלתי להסתכל בגימטריה. ובחודשיים האחרונים אני עוסק בזה הרבה. הגימטריה שזה, שזה יוצא זה, ויש דברים שעשינו לבד. עכשיו, השאלה אם יש תוכנה שאומרת לי מילה מול מילה, נגיד אני אגיד, דוד, הוא יביא לי מילים אחרות שמתאימות. יש מילה, אתה מכניס דוד. הוא ייתן לך מילה אחרת. הוא נותן לך את כל האפשרויות שיכולות לבוא בחשבון בסכום הזה. וואי, אבל לי אין את זה. לי אין את זה. כאילו עם הכולל, בלי הכולל. לא, ולא חייב שיהיה מילה מהתנך. ולא חייב שיהיה מילה. לפעמים הוא אומר לך רגע מילים מהתנך שמתאימות לזה. בסדר, לא רוצה מהתנך. לא. נגיד הוא אומר משיח בן דוד יבוא. לא כתוב בתנך המילים משיח בן דוד יבוא. אז הוא אומר, אז הוא עשה תשעו, יצא לו מלא, משיח בן דוד בא, משיח בן דוד יבוא. למשל כתוב משהו בתנך, הוא הסתכל על העבר של מדינת ישראל באותו יום, נניח, כמו הפיצוץ בתאומים, או כמו כל... ופתאום יש משהו שממש מסביר אחד לאחד. כן, כן. אני לא יודע להסביר. אני אשאל את הרב מאיר. למה זלזלנו בזה? אני טוב, משה, אני אשאל אותו. אני, יש לי... מקודם רציתי להגיד את זה. אני חייב שאתה אומר את זה, תראו לי להשתמע. אני אגיד אחד מהדברים שאני חושב, שלמשל הרב אמר עכשיו בשנה או שנה הבאה, ונניח זה לא קורה, אבל לקטני אמונה פתאום זה הופך את הדיסקט. אם יש בן אדם שהוא מיושב בדעתו, והדברים האלה לא אומרים, לא, בגלל שזה לא קרה, למה זה שמיושב בדעתו? למה שגם הוא? שגם הוא יתעורר, בגלל שהוא מיושב בדעתו, אז לא? לא, אם הוא מיושב בדעתו, אין פחד שהוא יחליף, כאילו, יקפור בעיקר, מה שנקרא. לא, יכול להיות שהוא גם פחד על התלמידים שלו, הם מתחיל להביא בבחריות, נכון, ואז לא יאמינו בו, לא יאמינו במה שהוא אומר, זה מה שקורה בגלל זה. אז גם כתוב באיזשהו מקום שאסור לקבוע חד משמעית, השנה, השנה הבאה. אז זה תופס את קלי העם.
כן. אז אם זה תופס אותי, אז אני כנראה אני מקלע עם, זה טוב לי. לא, לא, לא. לא אתה. לא, לא, לא. הפך אדור של... אני דווקא כבד ואתה חדור. הפך אדור שחישבת, לא קרה באותו שנה. כן. אתה לא תיקח את הגרזון. אני משום מה. יותר מזה אני אומר, יחל גם אתמול לבוא. בדיוק. פשוט לא התאמצתי. נכון. אבל יש כאלה שלא. שום דבר. יש כאלה שאם אמרת להם שזה הגימטריה, הוא כולו מתכונן לרגע. הוא כולו, זה אנשים שהולכים להיות חילוניים בגלל זה. מכין בגדים, מכין זה. אני היה לי משהו. מכין ציוד. בגיל 17. היה מלא קרוזים ומלא דברים. דבר את חפני, זה 13-14. סוף העולם וזה וזה. כל מיני דברים אמרו, תוך שנה זה קורה. באיזה שנה? באיזה שנה זה היה? אני חושב ב-2000. 2008. מה? כן. ב-2000 הייתה. הם כל מלא קרוזים, היו אמרו תוך שנה זה... אני כול התכוננתי והתחזקתי וזה, עברה שנה, לא קרה כלום. לא אגיד לך שנהיה לי משבר איזה, אבל אתה יודע, התכוננתי לביאת המשיח, כאילו השנה מגיע. כמו שאמרו פעם של, אתה יודע, שבכמה מקרים באירופה קרה. השאלה אם זה לא מכוון שיביאו אותנו לידי זה שכל שנה אנחנו נתכונן לביאת המשיח. כל יום, כל דקה. זהו. הוא היה תקופה שהרב אמנון יצחק כל היום הוא היה אומר שזה דברים, שבסוף אתה יודע, איך אומרים? שאתה צועק זאב, זאב, זאב. אז בסוף זה יקרה. בסוף כבר שעד שזה יגיע אתה כבר אדיש. תאורטית, אבל... מה, מה? אז זה אומר, באמת, באמת צריך לתת את הדעת על זה. ובאמת מי שלומד את הדברים בתוך התנ״ך, אז יראה את זה. אז בואו נפתח אנחנו עכשיו בספר שלנו. בסדר, אנחנו, אתם רוצים ללכת למשלה? עוז, נלך למשלה? או שנלך לדברי הימים? נראה לי כבר דברי הימים. דברי הימים, דברי הימים, דברי הימים. או שאתה רוצה פרק אחד שאני אגרוש. לא, לא, לא. נעשה דברי הימים, נעשה דברי הימים. נעשה דברי הימים. לא, אבל אני מתלהב מזה. כי חלק קטן מזה הגעתי לזה לבד. עם עצמי אני מגיע, רגע, זה ככה, זה ככה, זה יוצא ככה. בלי גימטריות, בפשטים, אחר כך בפשטים עוברים ל... רגע, זה טוב, כל המציאות אומרת שירה, כל המציאות מדברת איתך, ואומרת לך, אדוני, זה קרוב. עכשיו, זה נכון, כל מה שיגידו. אם זה לא יבוא, זה אומר שלא מצינו את הפוטנציאל. המילה הכי חשובה של המרצה, הוא שאומר, הוא אומר את זה רק שני מילים. רגע, דיבר 40 סרטים, היה צריך להגמר. אם נהיה, אם נשתדל בזה, או משהו כזה, הוא אמר. אם, כתוב, משיח בתשעור, סימן שאלה. בתורה, באמונה, יש את העניין הזה של הכלי. וכל עוד שאין את הכלי, אז זה עדיין לא מוכן. תשמע, עם כל החיים... עכשיו, יש כלי, יש הרבה אנשים בארץ שמדברים על זה, על משיח, הם מתעוררים. כן. אבל אולי הכלי לא מספיק, כלי חלש, הוא יישבר. בדיוק. פתאום לבוא אליך, לא כולם יהיו באלה, ואומרים, מה קורה פה? כמו שאתה מעיר בידה באמצע הלילה, הוא לא מוכן. אז בוא נראה פה, בוא נראה פה. אתה מבין כבר אובמה מדבר על זה. זה הכי טוב. הוא אומר, שמעתי שאומרים על שאני אז. זה הרב זמיר אמר בארץ. שמה? שאובמה אמור להיות אחד השונאים של ישראל. אחד מאלה שיבשלו את התהליך הזה, זה ודאי. יאללה, הגענו לפרק...